היום אנחנו נאמר מספר בבא מציעא דף עין ג' והדף לשבת, אנחנו נתחיל משתי שורות מלמטה בתנו רבנן בעין ב' עמוד ב'. תנו רבנן, אנחנו לומדים עכשיו ברייתא, מה שנעשה היום זה המון סוגיות בעניין ריבית וכל מיני מקרים, האם יש ריבית, האם אין ריבית. אז קודם אנחנו מתחילים עם עניינים של משא ומתן, מקח וממכר. יש לנו מי שמוליך חבילה ממקום למקום, בעצם יש מישהו, בוא נגיד אני רוצה להעביר חפץ ממקום כמו וייטנאם, ששם מוכרים דברים מאוד בזול, ובוא נגיד אני, יש לי בגדים שאני יוצרת בווייטנאם, ואני רוצה למכור אותם בניו יורק, כי שם אני יכולה להרוויח הרבה יותר כסף. אז אני מוליכה חבילה ממקום למקום. אז אני מביאה משהו מווייטנאם לניו יורק. עכשיו, מצאו חברו, את פוגשת אותי ברחוב בווייטנאם, ורואה אותי ואמר לו, תנה לי ואני אראה לך כדרך שמעלים לך באותו מקום. תני לי את הסחורה, אני אמכור את זה בניו יורק, אני בכל אופן מגיעה לשם, את אומרת לי, ואני אחזיר לך את השווי שאני אקבל בעבור הסחורה הזאת מניו יורק. Okay? אז בעצם, במקום שכאן את יכולה למכור את זה ל-20 שקלים, שם את תקבלי 30 שקלים, כשאני מוכרת את הדברים שם ל-30 שקלים, אני אעביר אליי. עכשיו, זה נשמע כמו ריבית, נכון? אז בואו נראה, במה זה תלוי? כי זה לא הייתה הלוואה, מצד שני זה מקח וממכר, ששם אני נותן לך משהו ששווה 20, כי אני בווייטנאם ששם ששווה 20, ואת מוכרת את זה, את זה בשבילי במחיר גבוה יותר, ומחזירה לי 30, ובינתיים את קיבלת את הסחורה לזמן מסוים, ומחזירה לי יותר כעבור זמן. אז אולי זה בעיה. אז הגמרא אומרת, ברשות מוכר מותר, ברשות לוקח אסור. המוכר זה אני, מי שהבעלים המקוריים, והלוקח זה המוליך. כאילו, את שמוליכה את זה עכשיו לווייטנאם, לניו יורק, בשבילי. אז עכשיו, מה זה אומר? אם אני לוקחת אחריות, אז את בעצם כמו שליחה שלי, וזה כל הזמן ברשותי, ואז את מוכרת את החפץ שלי ליותר כסף, אז מה זה משנה שהמחזירה לי יותר, זה שלי. אם את לוקחת אחריות, אז את כמו הבעלים, זה כמו הלוואה. והלוואה מה קורה? אני נותן לך כסף, את משתמשת בכסף, עושה מה שאת רוצה, לא משנה מה קורה לכסף, זה יכול ללכת לאיבוד, זה יכול כל דבר, את חייבת להחזיר את זה. אם את לוקחת אחריות, זה יותר דומה להלוואה, ואסור לעשות. מקרה שני, המוליך פירו ממקום למקום, גם, אני מעבירה ממקום זול למקום יקר, מווייטנאם לניו יורק, מצאו חברו את מוצאת אותי שוב ואומרת לי, ואמר לו תנם לי ואני אעלה לך פירות שיש לי באותו מקום. את אומרת לך, את אומרת לי, זה בגדים? כאילו, כן, או בוא נגיד שזה בננות מווייטנאם. את אומרת, יאללה, יש לי בננות בניו יורק. תני לי את הבננות שלך מווייטנאם, ואני אתן לך בננות שיש לי בניו יורק במחיר של ניו יורק. אז, אם יש לו פירות באותו מקום, ובעצם, מה את אומרת לי? שתני לי את זה. זה בעצם אותו דבר. תני לי את הבננות, אני אמכור אותה בניו יורק, ויש לי כבר בננות בניו יורק להחזיר לה. עכשיו, לא משנה מה מחזירה לי בננות, או מחזירה לי השווי של הבננות, לפי המחיר הגבוה. אז בעצם, אם יש לו פירות באותו מקום מותר, ואם לאו אסור. עכשיו, זה כמו שאה בשאה, מה למדנו בשאה בשאה? יכולה לעבוד לך שאה חיטים, אם את אומרת לי, יש לי באותו מקום, בדיוק כן חיטים כדי להחזיר לך. כי אז, אם יש לך, אז זה כאילו שעכשיו את כבר מקנה לי אותם. ואז הם כבר שייכים לי. אז את יכולה להחזיר לי, כי יש לך סחורה, כן, ששווה 20 בווייטנאם, אבל יש לך סחורה בניו יורק של 30. אז הבננות בניו יורק שווים 30, ואת כאילו אומרת, כרגע זה שלך. עכשיו, לא משנה אם את מחזירה לי את אותם או לא, אבל זה כבר בעצם אומר ש... זה לא בגלל המתנת המעות שאני מקבלת יותר כסף. בגלל שאני כבר, כאילו עכשיו, קונה את הסחורה היקרה יותר. ששוב, לא בדיוק יקר יותר, אבל נמצא במקום שזה יקר יותר. החמרים מעלים במקום היוקר כבמקום הזו ואינם חוששים. כי יש כמה מקרים בזה, אחד מהם שיש המון פרשניות שונות. בדף הזה, מה זה בדיוק? אני אלך לפי פרשנות אחת. כדי שלא לבלבל אתכם יותר מדי. עכשיו, יש חמרים. מה זה אומר? יש אנשים שמעבירים סחורה. אז עכשיו, את אומרת לי, יש לך סחורה, אני אקח את זה בשבילך, ואני אעלה את זה
במקום היוקר כבמקום הזול. ומה זה אומר? את אומרת, אנחנו בניו יורק עכשיו, הפוך. את אומרת לי, את רוצה, כאילו, את אומרת לי, יש לי כסף עכשיו. אני בניו יורק עם כסף, אז זה הפוך ממה שהיה מקודם. זה לא שיש לי סחורה, זה שיש לי כסף בניו יורק. עכשיו בניו יורק, אם אני אקנה דברים בניו יורק, זה יעלה לי המון כסף. אבל אם אני נוסעה לווייטנאם ולוקחת את הכסף שלי לווייטנאם, בעצם יכולה לקנות לי דברים בזול. אז עכשיו, אז את יכולה לעלות במקום היוקר כבמקום הזול ואינם חוששים. בעצם את יכולה לקחת את הכסף שלי ולקנות דברים בווייטנאם בזול ולהחזיר לי אותם. עכשיו, כשאת מחזירה לי בניו יורק את הדברים שהיו בזול, כן, אני נותנת לך את ה-20 שקל, וה-20 שקל בניו יורק לא יכול להשיג לי את מה שאת תקני לי בווייטנאם. בווייטנאם את יכולה להשיג לי יותר דברים, את יכולה להחזיר לי את היותר סחורה, כן, ששוב, בווייטנאם זה שווה 20, אבל כאן זה שווה 30. אני יצאתי לך 30 ומקבל סחורה ששווה 30. למה אפשר לעשות את זה ולא חוששים? מי טיימה? כי שוב, זה נראה די דומה. אני נתתי לך כסף, ודווקא זה כסף. ואם הכסף הזה, זה שנסע לווייטנאם וחזר, זה לקח לך זמן. ועכשיו אני מקבלת יותר. אז למה זה לא שכר המתנת מעות? אז רפאפה אמר, ניחא להו דמגלה להו טרה. רבה חברית רב איקה אמר, ניחא להו דמוז לגבי. כי כל אחד נותן תירוץ אחר. שבעצם אומר, את נהנית מזה שאת לוקחת את הכסף שלי לווייטנאם, את לא נהנית מזה שהיה לך כסף כל הזמן הזה, ורק יחזרת את זה אחר כך עם יותר, אלא את יכולה להחזיר לי יותר בגלל שנהנית ממשהו אחר, לא המתנת מעות. ממה נהנית? ממה את מקבלת הנאה? רב פאפה אמר, זה נוח לך כי מגלו להו טרה, הם מגלים לך את השער. מה זה אומר? כשאת מגיעה לווייטנאם עם כסף, הם מבינים שאת אישה שסוחרת בדברים. וזה טוב בגלל שאת בעצם יוצרת קשרים עסקיים בשביל עצמך בווייטנאם. אז זה נותן לך הזדמנויות אחרות שבעתיד, לדוגמה, פעם הבאה שתגיעי בלי כסף, הם ייתנו לך, וייתנו לך בהקפה, וידעו שאת בעצם תחזירי את הכסף, כי הם כבר מכירים אותך כאשת עסקים. אבל חברי דבר איתה אמר, זה משהו אחר. את מגיעה לשם עם כסף שלי, את יכולה להגיד להם, יש לי כסף של מישל, היא נתנה לי 20 שקלים. עכשיו, אני יודעת שהשאר כאן זה 20 שקלים לשני קילו של בנן. עכשיו, אם את נותנת לי שני קילות של בננות ב-16 שקלים, אז אני ארוויח משהו. אז בעצם את מקבלת הנחה מהם בגלל שהם מבינים שאת בעצם לוקחת כסף של מישהו אחר, שאת, מה שנקרא סירסור, כן, את אשת ביניים כזה, שאת בעצם רוצה להרוויח כסף, ובגלל זה הם יורידו לך את השער. אז זה ההנאה שאת מקבלת עם הכסף שלי, כי עם הכסף שלי את יכולה לעשות עסקה. ולכן זה לא המתנת מעות, זה משהו אחר. מה הביניים ומה ההבדל בין שתי הגישות האלו? היא כביניים יותר גחדת. אם את כל הזמן מגיעה לווייטנאם, ביום אחד את מגיעה לקמבודיה עם הכסף שלי, עכשיו בקמבודיה הם לא מכירים אותך, אז אם הם לא מכירים אותך, הם לא יוזילו את המחיר. הם מוזילים את המחיר, כי בעצם הם מכירים אותך והם סומכים עלייך. למה שכל אחד לא יכול להגיד, הנה, יש לי 20 שקלים ממישהו אחר, תוריד לי את המחיר, ואולי זה רק דרך להתפקח ולהוריד במחיר. אבל אם הם מכירים אותך כבר כמה זמן, אז הם יוזילו לך. הם לא יוזילו למישהו שהם לא מכירים בכלל. אבל התירוץ הראשון של השאר מגלו לולטרה, שהם ייתנו לי פעם הבאה בהקפה, זה לא רלוונטי. אם אני חדשה, אני בעצם בונה את זה לעתיד, אז בסדר. עדיין אני אקבל את ההטבה לפעם הבאה. אז לכן, זה מקרה שיש שם נפקא מינה. מקרה רביעי, בסורה אזלו 4-4. בסורה אפשר לקנות קור חיטים או לא יודעת מה, סליחה, 4 שעה, בואו נגיד 4 שעה חיטים בזוז. זה 4-4, הכוונה, כל, כן, בזוז אני יכולה לקנות 4. בכפרי, אז אין שיטה שיטה. בכפרי, אבל אפשר לקנות 6 לזוז. יב רב הזוזי לחמרי, אז רב נתן זוזים לחמר, הוא גר בסורה,
וקביל עלי אונסה דאורך, והוא נתן זוז, זוז או זוזים לחמל, להביא את הזוזים שלו לכפרי, ולקנות יותר סחורה. אבל רב אמר, אני אקבל את אונסה דדה. בעצם, אני לוקח את האחריות, כמו שראינו במקרה הראשון, אם לוקחים אחריות זה בסדר, כי אז זה כאילו הם השליחים שלי, ופשוט אוכלים וקונים בשבילי. אז שקל מניו, 5. עכשיו, שוב, שער היה 4, איפה שרב היה, בסורה. זה היה 6 בכפרי, ורב לוקח 5. זה מוזר, כאילו. הוא לא לקח 4, כי הוא אמר, זה לא ריבית, אני יכול, אבל הוא גם לא לקח 6. אז למה לא? אז הגמרא שואלת, מנשקושיתא, למה לא יכול לקבל 6? אז אומרים, אדם חשוב שאני, הוא אדם חשוב, ובגלל זה הוא שונה. כאילו, אדם חשוב צריך סטנדרט אחר. הוא חשש שאנשים יראו בזה אולי ריבית. זה נראה קצת כריבית, כי בסופו של דבר הוא נתן מחיר, כן? אם הוא לא היה לוקח אונסה דדרכה, הרי לא, ומי יודע שהוא לקח אונסה דדרכה, נכון? אז בגלל זה הוא הקפיד. עכשיו, למה אם כן הוא לא לקח 4? למה הוא לקח באמצע? כי אז אפשר לראות את זה כעסקה. אם הוא מחלק את הרווחים חצי-חצי עם החמר, זה יותר נראה שהם יכולו לעשות עסקה ביחד, הוא נתן כסף והוא, כן, ואז הם שניהם בשווה, ואז זה כבר לא ריבית. פעם מיני רב אסי מרבי יוחנן. עכשיו אנחנו חוזרים למקרה של החמרים, ושואלים שאלה כזאת. מהו לעשות בגרוטאות, כן? אם אנחנו מדברים שם שהחמרים מועלים ממקום היוקר למקום הזול, ולא חוששים בגלל השער, או בגלל כן, יקבל מחיר יותר טוב, או, כן, או בגלל שימכרו לו בהקפה בעתיד. אבל מה לגבי גרוטאות? אוקיי, מה זה גרוטאות? רש"י אומר, אנחנו מדברים על שברי זהב וכסף ושאר מיני מתכות, כן. אז רש"י אומר כאן, מי אמרינן תפועה דמידי דשכיח לו, דאז ועד שכל שעתה אמרינן ניחו לו דמגלו תרה, או דמוזריק הבית. כאילו, הטיעונים האלו זה לדברים מאוד סטנדרטיים שכל אחד קונה, אבל שברי כסף וזהב זה לא שכולם קונים כל הזמן. אז אולי אין את התירוצים האלו, אז אולי באמת זה שכר המתנת מעות. אז הוא אומר, אמר לי ביקש רבי ישמעאל ברבי יוסי לעסוקם בכלי פשטן ולא הניחו רבי. יגד אמרי ביקש רבי לעסוק בגרוטאות כן ולא הניחו רבי ישמעאל ברבי יוסי. Okay, אז יש ויכוח מי לא הרשה למי וגם במה זה היה, אם זה היה בכלי פשטן או אם זה היה בגרוטאות, אבל כנראה שניהם אותו דבר, שזה לא משהו כל כך נפוץ שאנשים קונים, ואם כן הסיבות שנתנו מקודם של ההיתר הם לא רלוונטיים כאן, ואז זה אסור. פרדסה. כאן אנחנו מדברים על מצב שמישהו קונה בתחילת עונת היין, לפני שבעצם יש יין מוכן, כבר נתן כסף לקנות את היין כשיהיה מוכן, לפי השער של עכשיו. השער כרגע זה נמוך יותר, כי מי יודע מה יהיה. אולי לא יהיו הרבה, לא יצא מזה הרבה יין, אולי היין יתקלקל. אז בעצם הוא אומר, אני רוצה את היין למחיר של עכשיו, אבל תן לי כעבור זמן. רב השר ושמו השער. למה כל אחד עשר או היטיל? אז רב עשר, כיוון זה לקמי שב יתפי, מתחלתי כי ארגנטר לי. הרי בגלל שעכשיו זה שווה פחות, ובהמשך זה יהיה שווה יותר, הרי נתן פחות, קיבל הרבה, זה נראה כמו שכר המתנת מעות, כי הוא בעצם נתן את המעות לזמן מסוים, רק קיבל בחזרה, כן, כן, כעבור כמה חודשים, אז מי שאחר לו בעצם השתמש בכסף, והחזיר לו יותר, משהו שווה יותר. שמואל שערי, שמואל אומר, לא, זה מותר, כיוון דהבי בית יוהה, לא מחזיקי ארגנטר לי. הרי יש הרבה לא ידוע כאן. מה אם מחיר היין לא עולה? מה אם, כן, יש הרבה ריסק, כן? לא בטוח, זה לא עסקה בטוחה כזו. יכול להיות שהיין יתקלקל, ולכן זה ש... אני מסכימה לקנות עכשיו וכבר נתתי את הכסף, זה מראה שמה שאני מקבלת בסופו של דבר יותר, זה לא בגלל שכר המתנת מעות. זה כאילו בגלל שהיה יכול להיות אחר, והייתי יכולה להפסיד. עכשיו, אמר לרב שימי בר אחיה, הוא מודה רב בתורי דנפש פסידאי. רב מודה אבל, אם זה היה שברים, לא בטוח מה זה השברים עושים כאן, יש כאלה שאומרים השברים, אם הם עבדו עם השברים בתוך הכרם, שהם יכולים להרוס דברים, הם לא בדיוק זהירים כל כך. יש כאלה שאומרים שמדובר, אם מישהו קונה תחילת העונה שברים ולא יודעים
אם, כאילו אולי על שברים שעתידים לבלה, ולא ידוע אם כן אם לא, ששם יש הרבה יותר הפסד. אז הוא מודה לשמואל שבאמת יהיה מותר, כי רוב הסיכויים שזה לא עסק ממש בטוח. אבל לשמואל להנה דשב ששיבשה. שוב יש שינויי גרסאות, שינויי דעות, מה זה בדיוק שב ששיבשה. אז רבנו חנן מסביר שאנחנו מדברים על מישהו רוצה את הענפים שיבואו מהכרם באותה שנה. עכשיו, לא בטוח, זה לא דבר מסוים, כי לא בטוח איזה ענפים הם יקצצו, ולכן זה משהו ממש מעורפל כזה, כאילו לא ברור במה מדובר, ולא בטוח אם יהיו הרבה או מעט או זה, הוא נותן מחיר, כן, של עכשיו, ובגלל שזה לא דבר מסוים ולא ידוע, הוא נותן מחיר נמוך, בהמשך יכול לקבל משהו שווה יותר. אבל אומרים לו, זה לא מספיק, זה בעיה דווקא, ולכן הפוכו בערה, כי איך ידכן אלכו גוף הדער? הם צריכים לעבוד בשדה קצת, כדי שיהיה קניין על הקרקע, קניין מסוים, שבכך זה נראה כאילו יש קניין על העושה קניין באופן מיידי, ואז אתם מקבלים מה שקניתם באותו זמן, ולא במה שכעבור זמן תקבלו, כן, זה ייראה כאילו תקבלו יותר. ולא, אם לא תעשו ככה, הווה לכו כהלוואה ועשו. אחרת זה נראה כהלוואה. נתתי כסף עכשיו, רק קיבלתי את זה בהמשך, וקיבלתי יותר, אז זה בעייתי. אמר לו רבא, להנו דמנטרי בעלי. רבא אמר לאלו ששומרים שדות, שבעצם מקבלים משכורת מהתבואה של השדה, ואז הרבה פעמים הבעל הבית היה מוסיף להם עוד קצת, אוקיי? כאילו עבדתם יפה, יופי, אני אוסיף. עכשיו, איך עושים את זה? כי זה נראה כריבית גם. אז הוא היה אומר להם, הוקו הפוכו בבית רי. לכו לאיפה שהם עושים את הדישה, שזה התהליך האחרון, כאילו לקראת סוף העניין של החיטים, כאילו, ואז מקבלים את החיטים בלי המוץ וכל זה. אז לכו לעבוד בבית רעל קצת זמן, כי איך היא דלות תשלם שכירות, תדחו עד ההוא השתעת, כדי שעד יהיה הרגע שמשלמים את המשכורת, מה זה עוזר? שכירות אינה משתלמת אלא בסוף, אוקיי? יש מחלוקת, ראינו את המחלוקת הזאת בעבר, האם שכירות מתחילה ועד סוף, או זה אינה משתלמת אלא לבסוף. לפי הדעה הזאת, רבא אומר בעמדה, ששכירות רק משתלמת לבסוף. ואז, אם זה משתלמת רק בסוף, האישה תעוזו לקומוז לגבייכו, כשהם מחליטים לשלם לעובדים שלהם יותר כסף בסוף, בסדר, זה קביעת המשכורת, זה לא שקיבלו, כאילו שהבעלי בתים בעצם שמרו על הכסף כל הזמן, אם חייבים לשלם שכירות באופן מיידי מההתחלה, אז זה שלא שלמו, זה בעצם קיבלו כסף, כמו מלווה, והחזירו יותר. עכשיו, אם אומרים אין שכירות אלא לבסוף, ויחד עם זה העובדים עובדים עד הרגע האחרון, אז ברגע האחרון נקבעה השכר שלהם, אז הם מחליטים, אני אתן לכם מה שאנחנו חייבים לכם, לפי מחיר יותר גבוה, כן? או כאילו נוסיף לכם עוד קצת, זה בסדר, זה קביעת משכורת, זה לא שכר המתנת מאור. אבל אם היינו אומרים ששכירות משלם מההתחלה, או היינו אומרים גם לבסוף, אבל הסוף היה מוקדם יותר ממה שבאמת שולמו, כן, ולכן הם צריכים לעבוד עד הרגע האחרון בבית דארי, כאילו בבית הדישה, כדי שיוכלו לקבל את התוספת בלי שזה יחשב כריבית. אמרו לרבנן לרבא, כך אמר ריבית, זה מפתיע, החכמים אומרים לרבא, אתה אוכל ריבית. איך? תקולי המשק לארבעה ומסרקי להריסה בניסה. מר נטל הוא עד יער ושקל שיטה. כאן צריך להבין מה זה אריס. אריס זה דברים שונים במקומות שונים. בדרך כלל אריס זה, יש לי שדה, האריס עובד ומקבל כן, אחוזים. אבל כאן זה קצת הפוך. או לא בדיוק הפוך, אבל אני הבעל הבית, אוקיי, או רבא היה בעל הבית, נתן את השדה לאריס, כמו כל השאר אנשים בתקופה שלו, בעיר שלו. והאריס היה עובד בשדה, כן, היה זורח, חורש, עושה כל הדברים. ואז בסוף העונה, או מתישהו בניסן,
היו בעצם אומרים לאריס, אוקיי, צא מהשדה, קח את כל היבול, ורק, כן, אתה צריך לשלם לי X, אוקיי? כאילו, האריס היה משלם לבעל השדה X, אוקיי? בואו נראה מה זה X בדיוק. אז כולם גובים 4, ומסרקים את האריס בניסן. שאמר נטל הוא עד אייל ושקל שיטה. אבל רבא היה דוחה את הסוף עוד חודש, ואז היה לוקח בעצמו 6. אז בעצם בגלל שהמתין לקבל את המעות מהאריס, היה בעצם לוקח יותר, שכר המתנת מעות, נכון? אז בעצם הוא היה, כן, שנייה, כן, הוא נתן להם להיות שם עד אייל, ואז היה נוצר 6, אוקיי? ואז בעצם השדה היה חוזר אליו אז, בשלב מאוחר יותר, ובגלל שהאריסים היו נשארים שם יותר, הם שמו לרבה יותר כסף. אז עכשיו אמר להו, רגע, רק שניונת, אני רוצה לחשוב על משהו. ניסן, קשה בדעת המשום תנת החפירות כמוספי. נכון, בגלל ש... נכון, בגלל שהיו ממתינים, נכון, הם קיבלו כסף, נכון, כן, האריסים קיבלו יותר כסף, ואז היו משלמים יותר, בגלל שנהנו מזה שהיו יכולים להישאר שם יותר זמן. אז עכשיו רבא אמר, רגע, זה לא, מה זה ריבית? זה לא ריבית בכלל. אמר לו, אתם גביתם שלא כדין, לא רק שזה לא ריבית, אתם עושים שלא כדין. כי אבל האריס משתבא, בעצם השדה משועבד לאריס. אי עד שהוא מסרקית עלו בניסן, מפסידית עלו בכמה. הרי האריסים לוקחים את כל היבול. עכשיו, בניסן, או שיש פחות יבול, או שהיבול פשוט לא עדיין בשל מספיק. זה מה שרש"י אומר. אז אתם מכריחים את האריסים בניסן לקחת יבול שלא מוכן עדיין. זה יהיה פחות טוב. אנא נתרנה להו עד אייל ומרווחנה להו בכמה. אני בעצם, בזה שאני דוחה את כן, התאריך הזה, אני נותנת לאריסים לקבל משהו יותר טוב, ובגלל זה אני לוקח יותר, כאילו בהתאם. הם מקבלים יותר ואני מקבל יותר. או הם מקבלים משהו טוב יותר ואני מקבל משהו כן יותר. אבל זה לא שזה בגלל שכר המתנת מעות, בכלל. קוראים עכשיו לעמוד ב', רב מרי בר רחל, הוא סתם מעניין שקוראים לו רב מרי בר רחל, רש"י אומר, בת שמואל אבא, ונשבית, אוקיי, הוא היה בת, רחל הייתה בת של שמואל, שנקחה בשבי, נשאה נוכרי ונתגייר, ושמי איסור גיורא. ורב מרי, הורתו שלו בקדושה ולידתו בקדושה, כשהוא נולד, כבר האבא היה יהודי, אבל כשהיא הייתה בהיריון, אז הוא לא היה יהודי עדיין. ולכן קוראים לו רב מרי הבן של רחל. אוקיי. מה הסיפור איתו? משכנלי ההוא נוכרי ביתה. היה נוכרי שבעצם לקח הבאה ממנו, ונתן שדה כמשכון לרב מרי בר רחל. עכשיו, אם הוא לוקח משכון, בעצם כשדה, יש בעיה עם יהודי, כי אם הוא אוכל פירות, או אם הוא לא משלם שכר על שימוש בבית, בשדה, הרי הוא נהנה ממשהו אחר, כן, מהכסף של הלווה, ואם הלווה מחזיר לו את כל הכסף, זה הופך להיות ריבית. אז יש כלל של 12 חודשים הראשונים, בחוק, כאילו בדין היהודי, אפשר לגור שם, ובלי לשלם שכר דירה. אחרי 12 חודשים צריכים לשלם שכר דירה. אבל אם הוא נוכרי, לא צריך לשלם שכר בכלל. כי בעצם אין בעיה של ריבית, אז אפשר גם לגור בשדה, בבית, ובלי לשלם שכר דירה. אז רב מרי בר רחל משכן לו ההוא נוכרי בית. אז הוא נתן לו בית, וגר שם רב מרי בר רחל. אבל בינתיים הדר זבנה לרב. הרי הנוכרי מכר את השדה שלו, שהיה ממושכן לרב מרי בר רחל, לרב. נטר תריסי הרכישתא, אז הוא היה שם ל-12 חודשים, כפי הדין היהודי, ושקל אגר ביתה. אמתלו לרב. בסוף ה-12 חודשים, הוא לקח שכירות ונתן לרב בעבור השנה הבאה. אמר לי, היידלו אמתי, אז אומר לו,
הרמרי. היי דלא אמתי למר אגר בית עד אינה סיבה שלא נתתי לך עד עכשיו דסתם משכנתה שאתה, כי סתם משכנתה זה לשנה, זאת אומרת שעצם אם אני מעבר לך כסף ואת נותנת לי שדה כמשכון, אז סתם משכון זה שלשנה אני יכולה לגור שם בלי לשלם לך, כי הלא מחזירה לי את החוב עד שנה. כעבור שנה בעצם הסתם כבר נגמר, אנחנו מניחים שאת כבר יכולה להחזיר, ובגלל שיש לך יכולת להחזיר אפילו אם לא אחזר, הרי אני חייבת לשלם על שכר דירה. אז לכן הוא אומר, אוקיי, אז איבה אינו יכולי לסלק, לא אבא מסי מסלק, כן לשנה, סליחה, דילגתי על המילה, כן, שם משכנתה שעתה, ואם אנחנו יכולי רצה לסלק, הוא לא היה יכול לסלק אותי, כי סתם משכנתה זה לשנה. השתליש כלומר אגר בית, אבל מעכשיו אתה כבר יכול לקבל מזכורת, כן, את הסחירות, שכר דירה, כי כבר עבר שנה. אמר לי, יבא ידענה, כל הגמרא אומר משהו לא קשור לענייננו כל כך, למרות שיש כאלה שמנסים לקשר, אבל אנחנו פשוט נגיד שזה כנראה משהו אחר, חיצוני. יבא ידענה, דהבה ממושכן לי, למר, שקניתי, לא ידעתי. אילו ידעתי שהיה ממושכן לך, לא אבא זבינה לה, לי, לא הייתי מוכר לך, כי בעצם, אילו ידעתי, אתה היית זכאי ראשון, זאת אומרת, לא הייתי קונה את זה. כי יש מה שנקרא דינה דבר מצווה. זה מי שחי בשדה הסמוך, יש לו את היכולת לקנות שדה קודם. ומישהו אחר לא יכול לקנות עד שבודקים שהשכן לא רוצה. עכשיו כאן זה לא בדיוק שכן, אבל זה מי שכבר זה בידיו, כי בתור משכון, הרי הם יכולים, הם מדינה דבר מצווה, יש להם זכות קדימה. הוא אומר, לא הייתי קונה, אלא כן הייתי בודק איתך. עכשיו, הרבה מפרשים אומרים, אבל זה לא משנה, כי רמרי לא רצה לקנות בכל אופן. אבל אז הוא ממשיך ואומר ככה. Okay, זה נקודה ראשונה שלא לא בדיוק קשור. אבל השתק דיניהם עבדין עליו. אם אתה רוצה, הוא אומר, כן, הרי אתה, אני באתי לשדה הזה מהנוכרי. וכל ההלוואה בינך לבין הנוכרי ולא קשור אליי. ולכן, קודם כל, אין בעיה של ריבית כאן. אם אתה גר בשדה, בבית, ולא משלם לשכר דירה, זה לא נראה כריבית שאתה נהנה מהבית בלי לשלם, ואז תקבל את הכסף בחזרה וגם יותר. כי הבאה בינך לבין הנוכרי ולא קשור אליי. זה דבר ראשון. הוא אומר לו ככה, שכדיניהם עבדים עליך, כל אם אתה לא מסלקה, בזו זה לא שקל אגר ביתה. בגלל ששם, כל עוד הוא לא משלם את החוב, הרי אני לא אקבל ממך שום שכירות, כי כל הכוח שלי בא ממנו, וכל, כאילו זה שזה ממושכן אצלך, זה בגלל הנוכרי. והנוכרי, אתה לא צריך לשלם לו, אז גם לא תשלם לי. אז אננמי, לא שכן לא מלך אגר ביתה, עד אני סכין עליך בזוזה. אז עד שהוא מחזיר לך את הכסף, אני לא אקח שכר דירה. אמר לי רבה מברנה של רב אשי. עוד מקרה שאנשים חושבים שהחכמים, גובים ריבית, אוקיי? קודם זה היה עם רבא, לפני הסיפור עם רב מרי, שחשבו שרבא לוקח ריבית, ואז הוא אומר שלא עם הרצים. כאן אומר רבא מברניש לרב אשי. חזי מה רבנן תקח לי ריביתה. אני רואה רבנים שלוקחים ריבית. תהיה וזוזי החמר בתשרי, ומבחר אלי בטבת. הם משלמים זוזים בתחילת העונה בתשרי, ואז, כן, שאז המחיר נמוך, אז מקבלים את היין מאוחר יותר בטבת. ואז הם בוחרים כאילו את היין הטוב. אז אמר לי, אינו נאמרי, ואז, אוקיי, למה המחיר נמוך בהתחלה? כי לא יודעים, דיברנו על זה אם היין יתקלקל או לא. אז עכשיו הם מקבלים יותר. אז עכשיו, איך זה יכול להיות? זה שוב, הם נותנים כסף, מחכים, ושכר מתנת מאוד, מקבלים יותר. אז אמר לי, אינו נמי החמר קייב אלי, אכלה לא קייב אלי. מעיקרא דחמר חמר דחלה חלה, האישה תאו דקמבחרי. הוא אומר, זה שמשלמים מראש פחות, כדי לקבל יותר בהמשך, זה לא בדיוק נכון. כי משלמים פחות, כי בסופו של דבר הם משלמים על 10, ויקבלו בסופו של דבר רק 8, כי חלק יתקלקלו. זה אותו דבר כמו להגיד שמשלמים יותר ל-8, כי משלמים אותו מחיר ל-10. שמשלמים ל-8, אבל בעצם ה-10 זה רק 8. כי כבר מראש, חלק ודאי שיהיה, או רוב הסיכויים, זה יהיה החלה, שזה חומץ, וחלק
כן יהיה יין טוב, ובעצם הם משלמים על הטוב ולא משלמים על הזה. אז זה שמשלמים מחיר מסוים לעשר, זה יותר שבעצם משלמים את המחיר הזה לשמונה. אז בסופו של דבר שקבלו שמונה למחיר הזה, כן, כשהמחירים הם גבוהים יותר, זה בעצם אותו דבר. רבינה ויאב זוזה לבני אקרא דשנבטה. יש כאלה שאומרים אקרא זה מגדל ושנבטה זה מקום. אז הוא היה נותן זוזים לאנשים שגרו בשנבטה. ושבחו לי תפי קופיתה. אז הוא היה נותן כסף, וכשהם נתנו לו בהמשך את ה... את... כשהם נתנו לו את הסחורה, היו מוסיפים עוד קד אחד של יין. אז בעצם הוא היה מביא 10, כאילו הוא היה משלם על 10 קדים, והם היו מביאים לו 11. עצה בקמי דה רבשי, אז באו לפני רבשי. אמר להם, מי שרן? הוא אמר, האם זה מותר? רבינה שאל. הוא רצה לקבל את התוספת, אבל לא ידע אם זה בסדר או לא. אמר להם, אכול היו דקמח לגבח. הם פשוט מאכלים לך, כאילו הם אומרים, אין לנו בעיה להוסיף לך אקסטר, כן? זה בסדר. אמר לי, ואז הוא אמר, אבל יש לי בעיה אחרת, כן? אז זה שהם בעצם, ואז הם בעצם אומרים ככה, זה ששילמת כסף ולא קיבלתי את היין עד לאחר זמן, כשנתנו לך יותר, זה לא בגלל שכר המתנת מעות, זה בגלל שהם רוצים יחסים טובים איתך כדי שתקנה אצלם שוב, כן? כמו שעושים, כן, קפה חמישית חינם, נכון? ואז תחזרו לשם, כי אתם מקבלים משהו בחינם. זאת הסיבה, וזה בסדר. כן? זה אפשר לעשות. אז הוא ממשיך ואומר, אבל רגע, יש עוד בעיה עם זה. מלא, הקרקע שלהם, של האנשים האלו, משם קניתי את היין, שהם לקחו את זה מהכרם, לאו דידו, אבל זה לא הקרקע שלהם. אמר לי, כאילו, אז יש בעיה אחרת, כאילו מה, זה קרקע גזול, אז אנחנו לא בדיוק מבינים עדיין, למה זה לא שלהם. סיבה שזה לא שלהם, שזה היה שייך לאנשים שלא שלמו את המיסים למלך. ואז, האנשים האלו שלמו את המיסים, ובכך זכו בקרקע. אז הוא אומר, אבל זה באמת שדה גזול. אז אמר לי, או כרם כזו, אמר לי, ארלה תסקה משבדה. ומלכה אמר, מאן דיאב תסקה לכו ארה. הרי אומרים, וזה בגדר דינא דמלכותא דינא, כאילו הדין של המקום זה הדין. ובדין של המקום, הקרקע משועבד, כאילו זה מיועד למיסים, מי שלא משלם מיסים, לא מקבל את הקרקע, ומי שכן משלם את המיסים, זוכה לקרקע. ולכן זה בסדר. אז אתה יכול לקנות מהם את היין, כי באמת זה שלהם. מדינא דמלכותא דינא. אמר רב פאפא לרב, חזי מר, הני רבנן, דיאבי זוזי הקרקע דינא שמשבדה בהו תפי. עכשיו אנחנו נסתם מהנושא קצת. אומר לו, אבל זה דומה לנושא שדיברנו, שאנשים משלמים מיסים לאנשים אחרים, כאילו לקרקע של אנשים אחרים, ואז משעבדים אותם. עכשיו אסור לשעבד יהודים, הרי כתוב בפסוק, ויקרא כפי תפה, נחלתם אותם לבניכם אחריהם, לרשת אחוזה לעולם בהם תעבודו, ובאחיכם בני ישראל, איש באחיו לא תרדה בו בפער. כאילו אפשר להעביד אינם יהודים בתור עבדים ומורשים אותם לבנים, אבל באחיכם אי אפשר. כן? ביהודים. אז אומרים, הם יהבי זוזי לקרגי דינה, שהם נותנים את המיסים בשביל אנשים אחרים, ומשעבדים בהוטפי, ואז הם משעבדים אותם. אליהם. איך אפשר לעשות כזה דבר? אמר להם, השאיקו שחיבי לא אמר לכו המלטה. טוב שלא, אני לא שכבתי עדיין, כאילו שלא נפטרתי עדיין, כי אז לא הייתי אומר לכם את הדבר הבא. הכי אמר רב ששת, רב ששת הסביר את הדבר ככה, מהורקאיו דהנה בתפסי דמלכמנה. מה זה מהורקאיו? רש"י אומר חותם עבדות שלהם. כי החותם עבדות שלהם זה בעצם נתון למלך. המלך אמר, מאן דלא יהב קרגע להשתעבד למאן דיאב קרגע. שמי שלא נותן את המיסים, משועבד למי שנותן את המיסים. ולכן היהודים שמשעבדים יהודים אחרים שלא משלמים את המיסים, זה בסדר. ובעניין הזה עוברים לנושא קצת שונה, רב סעורים, אחוה דרב ספרא, אחוה דרבה, הבה תקיף אינשי דלא מעלו, ומעלו בגוהרקי דרבה. הוא היה לוקח אנשים, שלא היו בסדר, כאילו יהודים שלא נהגו צורה טובה, צורה הגונה,
והיה לוקח אותם להעמיד את רבא ולקחת את, לשאת את הכיסא שלו, הוא היה יושב בכיסא והיו שים את הכיסא שלו, זה הגוהרקה. רש"י אומר, עגלה מוכנת למרכבת אדם. Okay? אז עכשיו, אמר לו לרבא, שפיר כבדת, זה טוב שעשית את זה, שהם בעצם עובדים בשבילי. למה? דתנינה, ראית שאינו נוהג כשורה, מניין שאתה רשאי להשתבד בו? אם יש אנשים שלא נוהגים כשורה, איך אנחנו יודעים שמותר לנו להשתבד בהם? וזה מדרשה של פסוק, סגנון של דרשה שהופיע בכל מיני מקומות. תלמוד לא אומר, לעולם בהם תעבודו ובאחיכם. הפסיק זה לפני ובאחיכם, כן? לעולם בהם תעבודו נקודה, או כאילו אולי יש את נחת אפילו שם, לא הסתכלתי בפסוק, אבל זה ה... כן, יש פסיק שם. ואז כתוב, ובאחיכם, בני ישראל, איש בכיר לא תרדה בו בפעל. כן, יש שני דברים שונים. אינם יהודים, אפשר להביא. יהודים, אי אפשר. אבל בגלל שכתוב, ובאחיכם, שזה לכאורה מקשר את זה למה שהיה מקודם, אומרים שאפשר לקרוא את זה, לעולם בהם תעבודו, ובאחיכם, וגם באחיכם אפשר לעבוד, להביא. עכשיו אומרים, אז אם כן, יכול אפילו נוהג כשורה, אז איך הגעתם לזה? ואולי גם כל יהודי אפשר, אם דורשים את הפסוק ככה. אז אומרים, לא, כי תלמוד לומר, ואחיכם בית ישראל, איש באחיו וגוי. כתוב, אי אפשר להעביד. אז איך אפשר לקרוא את זה גם שאפשר להעביד אותם ואי אפשר להעביד אותם? כנראה אנחנו נחלק בין מי שנוהג כשורה, מי שלא נוהג כשורה. אמר רב חמה, נושא אחרון להיום, הימן דייב זוזי לחברי, למזבן לחמרי, ופש ולא זרם לי. אני נתתי לך זוזים כדי לקנות בשבילי יין. וכנראה שלא מוזכר כאן, אבל רוב המפרשים מבינים, שאת תבטח לי, שאם את לא קונה לי את היין עכשיו במחיר הזו, שאת תבטיחי לי שאת תקני את זה ביוקר בהמשך. אוקיי? אז עכשיו. ופשע ולא זרם לי. עכשיו לא קנית בשבילי. עכשיו גרמתי הפסד, כי עכשיו המחירים עלו, ואני צריכה להוציא יותר כסף. ולמה לא קנית בשבילי? כן? ואז משלם לי כדי כעזל הפרבת הדזור שלך. את צריכה להחזיר לי כסף? כדי שאני אוכל לקנות את זה עכשיו, בשוק, איפה שכולם קונים, שזה יותר יקר. כאילו, אני נתתי לך כסף לקנות בשוק בזו. אה, לא קנית שם. ועכשיו כבר אין את המחירים האלה. אז צריכים, צריכה לפצות אותי. איזה סקסה מוזר, כאילו. ולכן כנראה רובה מבינים שאת תבטח לי את זה. אחרת זה סקסה מוזר. את שליחה שלי ואת צריכה להוציא כספים. אבל כנראה שאת אמר, אם אני לא אקנה לך, אני אפצה אותך על ההפסד. אמר המימר, הרי יש משהו מוזר כאן, הוא אומר. אמרית לשמעת כמדי רב סביב מן ההרדה. ואמר, הוא אמר לי, כשאמרתי לו את זה, כי כאמר רב חמה, אני מילי ביין סתם. אבל ביין זה לא. אני לא יכולה להבטיח. אם אני אמרתי לך, תקני לי יין מאוד ספציפי, אז לא. את לא חייבת לפצות אותי, למה? רק אם אני אמרתי לך, תקני יין. איזה יין, לא אכפת לי. כי אז תמיד אפשר למצוא מישהו שיכול למכור לך את זה. אבל אם זה יין זה, מי יאמר דמזב דמייני עלי? איך את יכולה להבטיח משהו שאת לא יכולה לעשות? כאילו, אולי את הלך לחנות היחיד שאמרתי, והם היו סגורים, כן, והפסיקו למכור. או אולי הם לא רצו למכור לך, זה בעצם מה שהגמרא אומרת, אני סתם נתתי דוגמה אחרת. אומרים, אולי המוכר לא אהב אותך, לא רצה למכור לך. ולכן, יכול להיות שהתחייבת, אבל זה התחייבת למשהו שאין לך שליטה על זה בכלל. ולכן זה לא נחשב הבטחה, אבל לא צריכה לפצות אותי. רב אשי אמר, אפילו יין סתם נמי לו. רב אשי אמר, בכלל, לא משנה יין זה, לא משנה יין סתם. בכלל, לא יבטח שום דבר, למרות שיבטח. למה? כי זה הסוגיה המפורסמת שדיברנו כבר כמה פעמים. מי תאמה? אסמכתה היא. ואסמכתה לא קניה. זה מקרה של אסמכתה. מה זה אסמכתה? אסמכתה זה שאני לא באמת התכוון לזה. את סתם אמרת את זה כדי שאני אתן לך את הכסף לעשות את השליחות הזאת. אבל אני לא באמת התכוון שאם לא את תפצי אותי, כאילו למה שתוציאי כסף מכיסא? ברור שלא התכוונת באמת לעשות את זה. ואסמכתה לא קניה, אוקיי, יש מחלוקת אם אסמכתה קניה לא קניה. עכשיו מסיימים שאלה על רב אשי. לרב אשי, מה ישנה מהד איתנה? הרי יש משנה אחרת ששם כתוב. אם אריס בא לשדה שלה, מעבוד את השדה ואומר, מבטיח לך, אני אעבור בשדה שלך, ואם אוביר ולא אביד, אשנה באמת. אם אני פשוט לא אעשה את מה שאני צריכה לעשות, ולא עזרה, ולא גם אני לא חרוש, אני לא עזרה, אני לא אעשה שום דבר,
אני אשלם מה שהיה אמור להיות במיטב, כאילו זה היה שנה טובה מאוד. אז עכשיו, מה, זה גם אסמכת, לא באמת תתכוון לכך. אז אומרים, לא, לאו דווקא, יש לחלק בין המקרה של יין, במקרה של המקרה הזה, עם אוויר ולא אביד, הטעם בידו, החלב ביד. הרי אם אני אריס או אריסה, אני יכולה להחליט אם אני אעשה או לא אעשה, זה בידי. אבל אם אני הולכת לקנות, אולי המוכרים לא רוצים למכור לי. אז זה לא בדיוק בידי. ולכן אני לא באמת הבטחתי. כשהבטחתי זה לא באמת, זה הבטחה ריקה. אבל אם זה משהו שאני כן יכולה, פה בשליטתי, אם אני אעבוד את השדה או לא אעבוד את השדה, אז אפשר להבין שאני באמת הבטחתי, אז אני באמת צריכה לשלם. אוקיי? וזה סוגיה, וזה סוגיה מאוד בסיסי בדין אסמכתא, כי אפשר ללמוד מכאן כמה פרטי פרטים לגבי מה נחשב אסמכתא, מה לא נחשב אסמכתא, במיוחד הקטע של הבידו משחק תפקיד חשוב כאן. כן, הרבה פעמים דיברנו על גוזמה או לא גוזמה, כאן זה יותר בידו או לא בידו. אוקיי, בזה נסיים את הדף. קצת קשה לסכם את הדף כי היו המון המון נושאים שונים, אז אני פשוט אסכם את זה בזה שראינו הרבה נושאים שונים שכן היה ריבית, לא היה ריבית, חששו שזה היה ריבית, אמרו בסוף שלא, וכל מיני מקרים שאו שכן או שלא, ודיברנו על למה זה כן ולמה זה לא. כך אנחנו ממשיכים להעמיק בדיני ריבית, מה כן נחשב, מה לא נחשב, ולדבר על הכללים שמאפיינים את הריבית, או מה שכן ריבית או מה שלא ריבית. וזה נסיים להיום, נאחל לכולם שבת שלום ושבוע טוב.